סושי, היא מפרקת מגשים של סושי, וואליה כמה סושי. זאת ליה, וואליה זאת ליה, היא אוכלת רולים כמו שיש לה טלטלים. היא מזמינה מאושי אושי, עושה את זה בלי קושי, היא מורז מבפנים כל הסושי עם דגים, עם סלמון, אבוקדו וכל מה שאפשר. היא תפתח מסעדה בעיר וגם בכפר. אם רציתם סושי תגידו לליה, וואליה. סושי, היא מפרקת מגשים של סושי, וואליה כמה סושי. זאת ליה, וואליה זאת ליה, היא אוכלת רולים כמו שיש לה טלטלים. היא מזמינה מאושי אושי, עושה את זה בלי קושי, היא מורס מבפנים כל הסושי עם דגים, עם סלמון, אבוקדו וכל מה שאפשר. היא תפתח מסעדה בעיר וגם בכפר. אם רציתם סושי תגידו לליה, וואליה. אם רציתם סושי תגידו לליה, וואליה.